טוב, פרשת חיי שרה, ויהיו חיי שרה. אז אומרים הראשונים כבר שחיי שרה מתחלקים לשניים. יש לנו את ה-90 שנה הראשונות ללא ילדים, ואחר כך 37 שנים עם יצחק. לכן ויהיו חיי שרה, ויהיו בגימטריה 37. ואומרים בדרך צחות זלמן. זלמן, יש אצל הבוכרים את השם הזה זלמן. היה לי עליו שלום שכן זלמן בבייב קראו לו, כנראה בגלל שהיו רבנים חבדניקים בבוכרה, אז לכן נכנס השם הזה זלמן לבוכרים. ואז אומרים בדרך צחות שזלמן, השם הזה, זה מחלק את החיים של שרה. למה שרה חיה 127 שנה, 37 שנים עם בן, 90 שנה בלי בן. אזל 37 עם יצחק, מן 90 שנה בלי יצחק. כסלב, כסלב, אם אתה כותב את זה בכתיב מלא, זאת אומרת עם י', כ', ס', ל', י', ו', עולה 126. עם הכולל, 127. הנס של שרה מה היה? הייתה מדליקה נרות שבת, מערב שבת לערב שבת. מה זה כסלו חנוכה? נס פח השמן. הדליקו אותו יום אחד ודלק 8 ימים. שרה מצד אחד, לא עלינו, בן אדם שאין לו ילדים, חשוב כמת. מצד שני, אומרים על שרה שכל שניה, כל שנותיה, היו לטובה, שווין לטובה. זאת אומרת, ב-90 שנה שאין לה ילד, תשאל אותה מה שלומך, איך את מרגישה? מה היית עונה? מצוין. לא חסר לי שום דבר. זו הייתה המציאות. אז למה היא באה בטענות לאברהם? זה עניין אחר. מה זה עניין אחר? יש לה טענות או אין לה טענות? זה כואב לה שאין לה ילד או לא כואב לה? כואב לה, אז איך היא אומרת שווין לטובה? יש לה טענות או אין לה טענות? הרצון של מה? נו, אז כואב לו או לא כואב לו? כואב לו, אבל הוא גם לטובה, אומר הכל לטובה, כמו... גמזו, נחום איש גמזו, רבי עקיבא. אומר התפארת שלמה יסוד, שאדם שחי אמונה, שיודע שהכל מאיתו יתברך, לא חסר לו שום דבר. כי הוא יודע, המצב הקיים עכשיו זה רצון השם, אז לא אכפת לי. אז למה הוא מתפלל? למה הוא רוצה ילד? אם בורא עולם לא נותן, זה הדבר הכי טוב עבורי. משהו מתפלל כי זה רצון השם. זאת אומרת, מה ששרה רצתה ילד, זה לא בגלל שכאב לה שאין לה ילד. היו שווין לטובה, היה לה מצוין, אצלה זה לא משנה. מה מעניין אותה? מה רצון השם? כיוון שרצון השם שיהיה לי ילד, אז אני צריכה לרצות שיהיה לי ילד. כל הרצון שלה זה מה? זה רק רצון השם. והיו, החיים שלה מתחלקים לשניים, עם בן ובלי בן, עכשיו רצון השם שיהיה לי בן, עכשיו רצון השם שלא יהיה לי בן. הכל שווין לטובה. יהדות, בשונה מדתות אחרות, ממהרים לקבור כמה שיותר מהר. תזכר מצוות. כידוע, למשל בצרפת, לא קוברים עד כעבור 3 ימים. החוק לא מאפשר לקבור, רק לאחר המתנה של 3 ימים. שם היקום. יש איזו מחלה, שכרגע אני לא זוכר את שמה, ש... המחלה הזאת גורמת לבן אדם להיות במצב של מוות. לאחר מכן, כעבור כמה שעות, הוא קם לתחייה. לי יש יהודי בבית הכנסת, שאבא שלו, באמצע ההלוויה, קם. היו באמצע ההלוויה, הבן אדם קם. אנשים ברחו. אני במקרר, הוא... סבא של אשתי, שמשלח לו רפואה שלמה, אריכות ימים ושנים, הוא מספר... הוא אומר, לפני 80 שנה, הוא אומר, מעניין שאף אחד לא זוכר את הסיפור הזה, אבל הוא אומר, אני זוכר את הסיפור הזה. לפני 80 שנה, הוא אומר, סבתא של הרב עובדיה, נפטרה, עשו לה הלוויה,
אומר באמצע הלוויה היא קמה והיא אמרה הוסיפו לי עכשיו 10 שנות חיים. כעבור 10 שנים היא נפטרה באותו תאריך בדיוק. הוא אומר, ואני לא מבין איך אנשים לא מספרים את זה ולא זוכרים את זה. הוא אומר, אני זוכר את זה בתור ילד, את הדבר הזה. מי סיפר את זה? סבא של אשתי, ששון אליהו. הוא אומר, הוא זוכר את זה בתור ילד, הוא אדם מעל גיל 90, אבל הוא... מספרים על הרב יצחק כהן. נו, שמה? אמא שלו גם התעוררה באמצע... אז מהסיבה הזו, בצרפת החוק מחייב להמתין 3 ימים ולא לקבור. למה? שמה בן אדם יתעורר? לא אפשר לדעת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז מה הסיבה שביהדות קוברים כמה שיותר מהר? המצב הזה, הזוהר הקדוש, פרשת אחרי מות, דף פי ג' מדבר על המצב הזה של הפטירה, אז אומר שם הזוהר הקדוש, שכאשר הנשמה עוזבת את הגוף, מפרידים אותה מהגוף, אין לה רשות לעלות למעלה עד שקוברים את הגוף, עד שהגוף שב למקומו לאפר, אז הנשמה שבה למקומה לשמיים. כל עוד שלא קברו אותו למטה באפר, אי אפשר לנשמה לעלות למקום שלה בשמיים. וזה כל הבלגן שעושים עם הקברים של הקומות, שזה לא אל אפר, אם זה נקרא אל אפר תשוב, זה לא נקרא אל אפר תשוב. העובדיה בחזון עובדיה אבלות, חלק א', יש לו תשובה ארוכה בזה שזה כן בסדר, אבל בינתיים לא ראינו איזה רב שיועיל בטובו להיקבר בקומות, ואז נראה מעשה רב. אבל, מה? מי אמר את זה? הרב עובדיה, יש לו תשובה בחזון עובדיה. זוהר, עד שהוא לא נקבר, באפר, זוהר פרשת אחרי מות, דף אין. זה אלה שכל היום מספרי סיפורים שהם טוענים שהם היו שם ודנו אותם בבית הדין וכל זה. בסדר, דנו אותם, זה גם, הגמרא מספרת, בבת הדף י' פסחים דף נון, על רב יוסף בנו של רבי יהושע בן לוי, שעלה למעלה, היה חולה ועלה למעלה, שאל אותו מה ראית? איך זה אבל זה? מה? הוא לא היה באדמה, איך זה? עולם ברור ראית. בדין זה לא, עוד הפעם, בדין זה לא גן עדן תחתון. בדין זה בדין. הוא עולה למעלה לבדין ודנים אותו. את האדם לא מכניסים ישר מהרגע שהוא נפטר ישר לגן עדן. קודם כל דנים אותו, קודם כל שואלים אותו שאלה. יפה. עכשיו, הנידון, הדין לא קשור לקבורה. הדין זה משהו אחד. אבל לעלות לגן עדן תחתון, שהנשמה תוכל לעלות לשמיים למנוחתה, אומר הזוהר הקדוש, אם הגוף לא הגיע לאפר, אין מנוחה. למה אתה רואה את ההורים של הדר גולדין, ואיך קוראים לחייל השני? אורון, אורון. שאול אורון. אז למה כל כך עושים איזה עניין עם הקבורה שלו? מה יש להם שלא קברו את הילדים שלהם? כי כל עוד שהגוף לא נקבר באפר, אין מנוחה לנשמה, הנשמה לא יכולה לעלות שם למעלה. אז לכן זה צער מאוד מאוד גדול לנפטר, שהנשמה לא יכולה להתקשר למקורה. ולכן כמה שיותר מהר לקבור, יותר טוב. כמה שפחות להספיד, יותר טוב להריץ את ההלוויה, למה יש צער לנשמה שלא קוברים אותה. עד כדי כך שהרב בילקוט יוסף מביא, ששאלו את חכם עזרא עתיה, היה סיפור של אדם שנפטר ביום חמישי בלילה. ובשאר הכוונות דף סמך ב' עמוד ב' כותב, שאם אדם נקבר ביום שישי לאחר שעה חמישית, יום השישי, שמשעה חמישית של יום שישי מתחילה הערת שבת קודש, ומי שזוכה להיקבר ביום שישי לאחר שעה חמישית, זוכה להינצל מחיבור את הקבר. אז עכשיו הוא רוצה להמתין, אחד מקרובי משפחתו נפטר יום חמישי בלילה. אז הוא אומר נמתין עד יום סך הכל כמה שעות, עד יום שישי בצהריים, שישי ב-12 יקברו אותו, ינצל מחיבור את הקבר. שאלו את חכם עזרא עתיה, כך מביא יעקות יוסף בהלכות אבלות, וחכם עזרא עתיה אמר שהצער שיש לנפטר שלא קוברים אותו הוא צער הרבה יותר גדול, ולכן עדיף לקבור אותו בחמישי בלילה ויעבור את הצער של חיבוט הקבר, מאשר לעבור את הצער שהנשמה צריכה להמתין עד הקבורה. אז אם ביהדות כל כך חשוב לקבור כמה שיותר מהר,
איך זה שאברהם אבינו כתוב אחרי כן קבר? מה זה אחרי? אומר הזוהר הקדוש פרשת השבוע דף קוף קוף חית עמוד א', אם כתוב אחר הדברים האלה זה סמוך, אם זה כתוב אחרי זה מופלג, זה זמן רב. וכיוון שאצל שרה כתוב אחרי, זמן מופלג. למה לקח הרבה זמן לקבור את שרה? אומר הזוהר הקדוש, שבא אברהם אבינו לקבור את שרה, באו אליו אדם וחווה. אמרו לו, אנחנו לא מוכנים בשום פנים באופן שתקבור את שרה במערת המכפלה, שתכניס את שרה למערת המכפלה. אומר להם, למה? מה קרה? מה הסיבה? מה עשיתי? אומרים לו אדם וחווה, גם ככה יש לנו בושה בשמיים. למה? הם נכשלו בעץ הדעת, גרמו מיטה לעולם. עכשיו, תשכב פה שרה, יקברו את שרה כאן, שהיא כל בת קוף כבת חף לחט, כל החיים שלה לא חטא, כל החיים שלה לא נכשלה, יהיה לו בושות, יהיה לו צער הרבה יותר גדול. לכן הוא לא מוכן שיקברו את שרה לידו. כך בא אדם הראשון ואומר לאברהם. להסביר את דברי הזוהר הקדוש, דיברנו פה כבר בעבר, הגמרא, המשנה, מסרת סנהדרין, דף מ"ו עמוד א' אומרת, לגבי הרוגי מיתת בדין, זאת אומרת, לא עלינו חס וחלילה, חס ושלום, אדם חילל שבת בפרסיה, בעדים והתראה, חייב סקילה, בדין סוקלים אותו, איפה קוברים אותו? לא קוברים אותו בקברי אבותיו, אז היה מושג שכל משפחה ומשפחה נקברת, היה להם נחלה, בחצר הבית, מי שרוצה יכול לראות בגבעה הצרפתית, אז היה לכל משפחה ומשפחה נחלה, והיו קוברים את העם ליד הבית, אז לא קוברים אותו בקברי אבותיו, היה מקום מיוחד שבו היו קוברים את הרוגי בדין, וגם החלקה של בית הדין הייתה חלוקה לשניים, צד אחד קוברים את הנסקלים והנשרפים, בצד השני קוברים את מי? את הנהרגין והנחנקין. ולמה? אומרת הגמרא בדף מ"ז עמוד א', שאין קוברין צדיק אצל רשע. עכשיו יש פה בן אדם חילל שבת, לא קוברים אותו, לכן עד היום בבית הקברות יש מקום של שומרי שבת. לא קוברים בחללי שבת ליד שומרי שבת. רק אם ידעו את זה בגץ, השם ירחם מה יהיה לנו. אני לא הבנתי, מה, אם שרה על יד אדם הראשון וחווה, יש להם זכות שנקבר ליד אדם צדיק? אז זה לא זכות, זה מצער גם את הצדיק וגם את הרשע. זה מבייש אותם כאילו. גם לא מגדים לסוף. לרשע באים בטענות, תראה מי קבור לידך, והצדיק יש לו צער. הספר חסידים כותב בסימן תו שיני, שהיה אחד חסיד שקברו אותו ליד אנשים שאינם אגונים. הוא בא בחלום לאנשי העיר ואמר להם, קברתם אותי בבית הכיסא ואינני יכול לסבול את הריח הרע שיש לידי. וכך היה מטרטר אותם בחלום עד שהעבירו אותו וקברו אותו במקום אחר. הקו הישר כותב בפרק ג' גם כן שהיה חסיד שקברו אותו ליד אנשים שאינם אגונים, הוא בא בחלום לבני משפחתו ואמר להם שאין לו רשות לשמוע בשמיים סודות התורה. מה האדם נפטר עושה? שומע בשמיים, נמצא בישיבה של מעלה, שמה מלמדים תורה. רק לומדים תורה, אין משהו אחר שם בשמיים. וכל היום לומדים תורה, אבל הוא אסור לו לשמוע סודות התורה בגלל אלה שקבורים לידו. רק אחרי שהעבירו אותו, נחה דעתו. רבי יצחק פלאג'י עליו השלום, בנו של רבי חיים פלאג'י, יש לו ספר יפה ללב, חלק ג' יורד היה סימן שין סמך ב', שם הוא כותב, שמי שכותב, מי שקובר רשע אצל צדיק, עובר על איסור, לא תיטה אשרה קולץ אצל מזבח השם. הוא אומר, ולא תיטה אשרה קולץ אצל מזבח השם, בגימטריה, אין קוברין רשע אצל צדיק. הגמרא, לכן היה שו"ת יביע עומר, חלק ז' יורד היה סימן למדבב, שם היה סיפור בתשמ"ד 1984, הייתה נוצריה בשם תרזה אנגלוביץ', שהיא הייתה נשואה ליהודי. הבת שלה הסתירה מהחברה קדישה שאימא שלה נוצריה. חברה קדישה חשבו שהיא יהודייה, קברו אותה בבית הקברות היהודי בראשון לציון. אחר כך התברר שהיא נוצריה. באה חברה קדישה,
רצו להוציא את הגופה, לקבור אותה בבית הקברות הנוצרי. שר הפנים דאז היה מר יוסף בורג. הוא נתן אישור להוציא את הגופה ולקבור אותה בבית הקברות הנוצרי. אבל היא הלכה עתרה לבגץ, כמובן לא היה לנו ספק בדבר, בגץ לא אישר להוציא את הגופה. היה סיפור שלם, כי באו שני חבר'ה, בלילה הוציאו את הגופה, קברו אותה בבית הקברות המוסלמי ברמלה, אחרי זה תפסו אותם, עצרו אותם, היה בלגן שלם. שוט יביע אומר, חלק זין יורד הסימן למדבר, והרב מדבר על זה, ושם הרב נתן הוראה, שבני המשפחה של אלה שקבורים ליד הנוצריה הזו בתוך ארבע עמותיה, יוציאו את הגופות שלהם ויקברו אותם במקום אחר. למה יש צער לנפטר שהוא קבור? ולכן ודאי שלא קוברים עשה אצל צדיק, ודאי שלא קוברים גוי אצל יהודי. אז זה הפסד גדול לחברה קדישה. כמה קברים יוצאים? זה 100,000 דולר, 100,000 שקל כל קבר. למי זה הפסד? למי? לחברה קדישה. מה לקרקע האלה? בסדריה. אם תוציא אחד כזה, מה יהיה? הוא מוסיף 100,000 שקל. כאילו, אתה אומר שהשטחים האלה יישארו פנויים. במדי. בסדר, פעם הבאה שלא יקברו את גברת תרזה שם. שיבדקו קודם. חלקה שומרי שבת. כן, בסדר, אבל עוד הפעם, לפעמים מסתירים ממך. אמרו לך, אני שומר את שבת בסוף התברר שלא. אתה מבין, צריכים לברר, לבדוק לפני כן. כמו שלפני שמקבלים בחור לישיבה מבררים עליו, ככה לפני שמקבלים מתים גם צריכים לברר. לפני ישיבה של מעל. כן, ישיבה של מעל, ישיבה של מעל. אז הגמרא שהיא לומדת, מאיפה היא לומדת שאין קוראים עושה את זה צדיק? במלאכים ב' פרק י' ג' האלישה, שהנביא אלישה נפטר, אחר כן נפטר איזה אחד היהודים. ושהלכו לקבור אותו באו חיילי מואב. אז המלווים פחדו מחיילי מואב, קברו אותו, הניחו אותו איפה? בקברו של אלישע. אומר שהפסוק שהוא נגע בגופו של אלישע, ויחי ויקום על רגליו, קם לתחייה. אומרת הגמרא, למה הוא קם לתחייה? כי אותו אדם היה רשע, ואלישע הצדיק לא רצה שרשע ייקבר לידו, לכן הקימו אותו לתחייה. ככה אומרת הגמרא, עד כדי כך. אבל בפרקי דרבי אליעזר, פרק למד ג', כתוב מי היה אותו בן אדם. הוא לא היה רשע, הוא היה צדיק. מי זה היה? אומר פרקי דרבי אליעזר, פרק למד ג', שלום בן תקווה. שהוא היה בעלה של חולדה הנביאה. ושלום בן תקווה היה בעל חסד מאוד מאוד גדול. מה הוא היה עושה? כל בוקר שואב מים, הולך לכניסה לעיר, וכל האנשים שהיו באים מחוץ לעיר, מותשים, עייפים, צמאים, מה היה עושה? מוזג להם מים, נותן להם לשתות. אומר הפרקי דרבי אליעזר, בזכות החסד הזה, מה זכה? שהגופה שלו נגע באלישע הנביא, קם לתחייה. ולא רק שקם לתחייה, אלא עוד זכה להוליד בן, את חנמאל בן שלום, שהיה בן דודו של ירמיה הנביא. שלום, שלום. אז נכון, צודק. היה ראש הישיבה שלי בישיבה קטנה בית שמיה, זה הרב עובדיה פתל, והבן שלו הוא פה ביקיר ירושלים, ואשתו, מי זה? מה? אז הוא קוראים לו הרב עובדיה פתל. ואשתו הראשונה, עליה השלום, הייתה צריכה לעבור ניתוח מאוד מאוד קשה בארצות הברית. והיא לפני שהיא נסעה, היא באה לבקש ברכה מהרב שח זצל. אמר לה הרב שח, תיסעי לשלום ותחזרי לשלום. תעשה שם הניתוח, לא עלינו, הניתוח נכשל, איבדה את ההכרה ו... הרגישה איך הנשמה שלה עולה למעלה לשמיים. עולה למעלה לשמיים, בא מלאך, אומר לה, את צריכה לבוא לבני של מעלה, שהגיע זמנה לא עלינו. אומרת, לא, לא, אני לא מוכנה. למה רב שח הבטיח לי, הוא אמר, תיסעי לשלום ותחזרי לשלום. הוא אמר שאני אחזור לארץ ישראל ולא חזרתי.
הוא אמר לה, תמתיני פה, תחכי. המלאך הלך, היא אומרת, אחרי כמה דקות, היא רואה את הרב שח, ועשרות עשרות תלמידים היו מאחוריו. והרב שח שואל אותה, את מכירה את המלאך, שואל את הרב שח, אתה מכיר את האישה הזאת? אומר לו, כן, זו אשתו של הרב עובדיה פתל. אז אתה אמרת לה, אתה ברכת אותה שתחזור לשלום לארץ ישראל? אמר הרב שח, כן. היא אומרת, באותו רגע שהרב שח אמר כן, היא הרגישה איך הנשמה שלה חוזרת חזרה למטה, התעוררה, חזרה לארץ ישראל, ועוד הצליחה, נולד לה עוד בן, זה ישראל, אז הרב ישראל פתל שהוא ביקר ירושלים. אבל אחר כך היא נפטרה. אבל הצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אז אותו דבר היה גם כן עם שלום בן תקווה. נפטר, קם לתחייה ועוד נולד לו בן. איך קראו לבן הזה? חנמל בן שלום, שהיה בן דודו של ירמיה הנביא. רב חיים קניאבסקי שליטה, בספרו שיח השדה סימן ד', הוא דן, בן אדם עכשיו קם לתחייה, מת וקם לתחייה. האם אשתו היא אשתו? האם אחותו היא אחותו? האם כל הנושא הזה של קורבה, אם היא יורשת אותו, הבן שלו יורש אותו, לא יורש אותו, כל הנושא הזה של ירושה, כל העניין של קורבה. אז אומר רב חיים קניאבסקי, הרי ירמיה הנביא קנה את חלקת השדה מחנמל בן דודו, ומה הוא אמר לו? לך משפט הירושה. למה לך משפט הירושה? כי אתה בן דוד שלי. אם הוא קם לתחייה, אם אבא שלו, שלום בן תקווה, קם לתחייה, והוא כבר לא קשור למשפחה שלו, אז הבן שלו חנמל הוא לא בן דוד של ירמיה. ואם בכל זאת הוא אמר לו שהוא משפט הירושה, סימן שמה? שגם אדם שמת וקם לתחייה, קרובי המשפחה שלו נשארים קרובי משפחה. זה רב חיים קניאבסקי מכריח מהנושא הזה. על כל פנים, אדם הראשון לא רוצה שאברהם ושרה יקברו לידו. בא אברהם ואמר לו, אל תדאג, אני אתקן אותך. כשהוא אמר לו, אני אתקן אותך, הסכים אדם הראשון, חזר למקומו, הלך נשכב חזרה. אבל חווה לא הסכימה, חווה לא נתנה לאברהם. מה עשה אברהם? לקח את חווה והוא קבר את חווה. לכן כתוב שאברהם קבר את שרה. אומר הזוהר הקדוש, מה זה את שרה? לרבות את מי? את חווה. ששרה נקברה על ידי אברהם, וגם חווה נקברה על ידי אברהם אבינו. אומר החידה בספרו, יש לו הגאות ניצוצו אורות על הזוהר הקדוש, שם הוא כותב איפה אברהם, איך אברהם אבינו הרגיע את אדם הראשון. אומר החידה שהזוהר הקדוש פרשת בער דף קוף י' א' עמוד ב' אומר שאדם הראשון בחטא עץ הדעת היה שם את שלושת העבירות החמורות, גם עבודה זרה, והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע, גם שפיכות דמים שהביאו מיתה לעולם, וגם גילוי עריות שהנחש הכניס את הזוהמה שלו בחווה. הוא אומר הזוהר הקדוש, אברהם, יצחק ויעקב תקנו את אדם הראשון. אברהם אבינו ששבר את הצלמים של תרח תיקן את מה? עבודה זרה. יצחק אבינו שנעקד על גבי המזבח, הסכים למות על קידוש השם, מה הוא תיקן? שפיכות דמים. ויעקב ראשית עוני, יעקב אבינו שמיתתו שלמה, תיקן את מה? גילוי עריות. אז אברהם אבינו הרגיע את אדם הראשון, אל תדאג, האבות הקדושים יתקנו אותך, אתה יכול להירגע. אבל באה חווה ואמרה, מה איתי? אני לא מוכנה, מי יתקן אותי? אמר לה אברהם אבינו, אל תדאגי, שרה הייתה הגלגול של חווה, רבקה הייתה גלגול של חווה, ורחל הייתה גלגול של חווה. שלושתן, שלושת האימהות הקדושות, תקנו את מי? את חווה. וזה מה שאברהם אבינו גילה לחווה, ובזה הוא הרגיע אותם. אז אברהם אבינו קונה את מערת המכפלה. אז כתוב שמה, שהוא קנה לא רק את המערה, אלא מה כתוב בפסוק? לא רק את הקבר, אלא את הקבר ואת המערה ואת העץ וכל הגבול, כל השדה וכל הגבול אשר סביב. כמה שטח קנה אברהם אבינו?
100 מטר, 200 מטר. אומר הגאון מווילנה, 600 אלף ריבו. 600 אלף, 60 ריבו. 600 אלף אמות מרובעות. מאיפה יודע הגאון מווילנה? מאיפה הוא מוכיח את זה? בכמה קנה אברהם אבינו את מערת המכפלה? 400 שקל כסף. עכשיו, בית קור זה 75 אלף אמות מרובעות. כשאתה רוצה לפדות בית קור 75 אלף אמות מרובעות, כמה אתה משלם? בית קור כמה צריך לשלם בשביל לפדות? אומרת הגמרא בערכין דף י' ד' 50 כסף. 75 אלף אמות מרובעות, 50 כסף. אם הוא נתן 400, אז זה פי? פי 8. פי 8. 75 אלף כפול 8? 600 אלף. אז מה השטח שקנה אברהם אבינו? 600 אלף אמות מרובעות. 60 ריבו. הוא קנה את זה לאברהם ושרה, ליצחק ורבקה, ליעקב ורחל. מה צריך שטח כל כך הרבה גדול? יעקב אליה, אבל למה שטח כל כך גדול? למה? כי זה כל כלל ישראל שייכים למערת המכפלה. למה כל כלל ישראל שייכים למערת המכפלה? אומר הנועם מלימל הרי פרשת ויחי, כל התפילות שאתה מתפלל עוברות דרך מערת המכפלה. אומר התפארת שלמה בפרשת יתרו, כל הישועות שיורדות לעם ישראל, מאיפה יורדות? ממערת המכפלה. התפילות עולות דרך מערת המכפלה, הישועות יורדות דרך מערת המכפלה, לכן מערת המכפלה שייכת לכל כלל ישראל. אז שקונים שטח במערת המכפלה, איזה שטח קונים? 600 אלף כנגד 60 ריבו ישראל. וכמה עלה לאברהם? 400 שקל כסף. כמה זה 400 שקל כסף? רש"י אומר, בדולרים כמה זה יוצא? אז כמה זה 400 שקל כסף? אז כותב רש"י, מה זה שקל כסף? קנטרין. קנטרין זה מטבע גדולה. כל קנטר זה 100 מנה. כל קנטר זה 100 מנה. אז יש ספר מידות ושיעורי תורה, הוא כותב שקנטר 100 מנה של אז זה היום 42.5 קילו כסף. כל קנטר זה 42.5 קילו כסף. עכשיו, אז כמה קילו זה היה? תעשה 42.5 כפול 400, 17,000 קילו. כמה כסף הוא הביא לו? 17,000 קילו כסף. עכשיו, בכל קילו כסף יש 32 אונקיות. אז תעשו 17,000 כפול 32 אונקיות. כמה יוצא? 544,000 אונקיות. 544,000 אונקיות, וכל אונקיה היום בערך זה 15 דולר. אז תעשו בבקשה. אונקיה, 200 גרם זה אונקיה? אונקיה זה יוצא, לא, הרבה פחות. כל אונקיה יוצא לך, תעשה, אם אני אומר לך בקילו אחד יש לך 32 אונקיות, אז תעשה לך סבון בערך כמה יוצא לך. עכשיו, כל אונקיה 15 דולר. כמה אמרנו אונקיות היה ב-400 שקל כסף? 544,000 אונקיות. כפול 15 דולר, זה יוצא בערך 8,160,000 דולר. כמה עלה לאברהם? 8,160,000 דולר. מאיפה היה לו כל כך הרבה כסף? ממי הוא קיבל את הכסף הזה? ממי? מאלימלך. מאבימלך. אבימלך נתן לשרה, אמר אברהם, את זה אני לא רוצה לגעת בזה, את זה אני נותן למי? לאפרון. היה הגאון רבי אפרים זלמן מרגליות. יום אחד היה צריך לבטל איזה גזרה של של השר, גזר איזה גזרה ליהודים. עכשיו, הכלל אומר, הנציב מוולוג'ין אומר, אין גוי שלא אוהב שוחד.
אלא כנראה שלא נתת לו מספיק. עכשיו, אז הרב מרגליות רצה לתת שוחד לאותו קיסר, אבל השאלה איך אני נותן לו שוחד? הרי זה לא נעים לבוא להגיד לגוי, תשמע, מחכה לך איזה מעטפה. מצד שני, גם הגוי רצה את השוחד, אבל היה לו נעים לבוא לרב להגיד לו, תשלם לי. אז מה עושים? הרב רוצה לתת, השר רוצה לקבל, אבל לא יודעים איך לדבר. אז מה עשה השר? אמר לו, תשמע, יש איזה פלוני שאני חייב לו כסף. תסגור את החוב הזה, אני מבטל את הגזרה. אז ככה, הרב מרגליות נתן לו שוחד, אבל לא ביד, נתן למישהו אחר. כשהרב מרגליות חזר הביתה, הוא מסר דרשה בבית הכנסת, הוא אמר להם, חבר'ה, עכשיו הבנתי מה כתוב אצל אפרון, 400 שקל כסף עובר לסוחר. מה זה עובר לסוחר? אפרון, לא היה נעים לו עכשיו, תחשבו, 8 מיליון דולר, איזה תיק ג'יימס בונד זה היה צריך להיות, איזה תיק ענק. אז מה הוא עשה? אפרון אמר לאברהם, תשמע, יש איזה סוחר שאני חייב לו כסף. תפרט החוב שם, אתה מקבל את מערת המכפלה. ואז הלך אברהם אבינו, בדק כמה היה החוב, 8,160,000 דולר, ואת זה אברהם אבינו היה צריך לחסות. בשביל זה הוא הפסיד 600. האמת, אברהם עשה 1,000. אבל שהוא ספר. 6, הפסיד. לכן הורידו לו את הוו. טוב, עכשיו, אם הערבי והישמעאל אומר שגם כששייך להם, זה אבא שלנו ושלנו ושלהם גם אברהם. נו. בסדר, בשביל זה הם בני דודים. כן, אבל הם שם, לא אותו, אנחנו אחים, למה? אחים, למה לא? נסעתי... ישמעאל הוא אח של יצחק. לפני כמה שנים... אתה רוצה אותו כאח? לפני... נתן, לפני כמה שנים... תרצה או לא תרצה, אחי. נתן, לפני כמה שנים נסעתי באוטובוס. כן. ישב לידי ערבי, אז הוא אמר לי, אני מכפר סילמון וזה, אז לא יודע, אז הוא אמר לי שהוא נצר של דאוד, דוד המלך. אמרתי, איך אתה נצר? דוד המלך יהודי, משלנו, איך הוא היה את הנצר שלו? אמר לי, מה, אנחנו אחים. צודק, אין אתה, הוא צודק. מה, זה לא נכון? ישמעאל אחר יצחק? איי, איי, איי. אנחנו מאבא, אבל לא באימא. לא מאותו אימא. כן, אותו אבא, בסדר. נחל הוא נקרא, אבא מון גויים. אבי, טוב. 40 שנה בקבר, אנחנו לא מאמינים. טוב. לבן היה סבא שלך, מה עשית איתו? יש נידון. אני עכשיו רוצה לקנות איזה משהו, שאני מאוד מאוד צריך אותו. עכשיו, אני אכנס לחנות ויראה למוכר שאני צריך אותו, אז המוכר ישר יקנות את הנקודה, יעלה את המחיר. בפרט שיש לך חנויות שאין מחיר על המוצרים. למה? יש לך מוכרים שתוקים. הוא לא יודע, לא יודע מחיר. פעם, אני זוכר, היה איזה מוצאי שבת, בתור בחור, הסתובבנו, ההורים שלי, הסתובבנו במוצאי שבת, והיה איזה חנות שטיחים חדשה. ואבא שלי נכנס לחנות, כי אבא שלי סוחר שטיחים. והוא ראה שם איזה שטיח. אז אבא שלי שואל את המוכר, כמה השטיח הזה? אז אמר לו, 10,000 שקל. אבא שלי אמר לו, אתה בטוח 10,000 שקל? אמר לו, כן. אז אבא שלי אמר לו, ברגע הזה אני קונה. אז הוא הבין שקרה פה איזה משהו. אמר לו, לא, לא, חכה, תן לי לבדוק. אז אבא שלי אמר לו, טוב, אז אני אלמד אותך. פעם הבאה, תבדוק לפני שאתה מציע מחיר. הוא אמר לה, השטיח הזה, יש שניים כאלה בעולם. אחד נמצא באנגליה, השני נמצא פה בארץ אצלך בחנות. אתה תמכור אותו ב$20,000 ויהיה לך קליינטים עליו. ואתה רוצה למכור אותו ב$10,000. אז יש לך... מה? כן, בסדר, אבא שלי לא יעשה כזה דבר. אבא שלי יותר מדי ישר בשביל זה. אבל הוא שר, זה משחר. אמר לו, כמה תראה? בדיוק, משחר, מה השם? מה לעשות, אבא שלי ישר כסרגל. ולכן הוא... הוא רוצה למכור ככה, מה אכפת? כמו האתרוגים, אתה נכנס לרואה ומתאים, אין פה כן. לא, אולי הם מבין, אבא שלי הוא מבין, אז זה. על כל פנים, על כל פנים, השאלה היא כזו. עכשיו בוא ניקח לדוגמה, אני רוצה לקנות את השטיח הזה. הוא
ואני יודע שהשטיח הזה שווה 20,000 דולר. עכשיו אם אני אתלהב, המוכר הזה שלא מבין הרבה, יזרוק מחיר. אז מה אני עושה? אני בא אומר לו, מה עם השטיח הזה? ומה השטיח הזה? ואז אני במקרה מגיע לשטיח הזה, קונה את זה גם ב-4,000 שקל. מותר לי לעשות את זה, או שזה גניבת דעת? זה המחיר שמוכר כרגע, אדוני. יש הלכה של טעות מוכר, שמעת פעם חושב משפט? טעות מוכר. זה גניבת דעת, אבל מה שהוא אמר לאבא, נו. זה 10, אין פה קונה הולך בו... חוסר הידיעה של המוכר. לא, אבל השאלה היא מותר לי לעשות תרגיל. אני לא אלך ישר מתלהב לשטיח, אני אלך לשטיח אחר, לשטיח קשן, אחר שטיח אפגני, ואז אני אבוא לשטיח הזה. מותר או אסור? איך? אם יש מנבקה על מוצר, כן, פחות ממה שאנחנו יודעים שמנבקה במקומות אחרים. נו, בכל זאת אנחנו הולכים לפי המנבקה שיש על המוצר. מה נגיד את זה? טעות מוכר? אם, לא, אז המוכר קנה את המוצר, לא, המוכר קנה את המוצר, הוא יודע מה מחיר המוצר, והוא לפעמים מעדיף לעשות מחיר מציאה למוצר הזה, כי דרך המוצר הזה אתה תקנה מוצר אחר. יש לפעמים מצבים שמתחת למה שהוא קונה את זה, זה מה שנמכר. המוכר יודע שהוא מפסיד או לא יודע? אם הוא לא יודע, אם הוא לא מודע, יש הלכה בכל שיש משפט שנקראת טעות מוכר, וזה מקח טעות וזה בטל. המחירה בטלה. חוק אני לא יודע, אני לא יודע, אני יודע הלכה. הלכה אומרת טעות מוכר, שאם המוכר לא ידע את המחיר ונתן מחיר נמוך מדי, בגלל חוסר ידיעה, זה נקרא בהגדרה הלכתית טעות מוכר, והמכר בטל. וכשהוא נותן מחיר גבוה מדי, והוא מחר את זה, כמו השבת עובד. איפה אנחנו מודעים לזה שיש טעות מוכר? מה? איפה אנחנו מודעים לזה שיש טעות מוכר והוא לא רוצה להרוויח עוד יותר? אז תשאל את המוכר. המוכר נאמן להגיד מה הסיבה. לפעמים המוכר הוא רוצה, אומר, תשמע, נמכור בזול, כדי שיקנה ממני משהו אחר. מה? אתה לא מקבל בבית... זה נכון, אבל לפעמים זה לא משהו. נראה, לפעמים אתה מקבל פלייר בבית, כן, של בשר בזול ועופות בזול, למה? הוא אומר, אתה תקנה אצלי קנות אצלי בשר ועופות, אתה תקנה אצלי כבר ירקות ביוקר. הוא שודד אותך בירקות, שודד אותך במשהו אחר. אבל השטיח האפגני זה הכי יקר? לא, אין לתן. איזה הכי יקר? לא יודע. קרגני? מה הכי יקר, ברוך? קרמן. קרמן, הוא אומר לך קרמן. איך? קרמן, קרמן. קרמן. טוב. למה? יש שטיחים בוחרים גם. טוב. שטיחים אנשים. כן. פעם אצלנו בחור סלמון ב-40 שקל. כן, יפה, זיל הזון. פעם. כולם, מרמלה, אנשים באו לקנות. עמדו בתור מהקופה עד סוף העיר. בא אחד אומר, למה זה כל כך בזון? מה קרה? כנראה שזה ישר, מסיח, מה אמור? אמרתי, לך תריח, זה תריח, לך תראה, סגור. אני שואל בעל הבית, מה קרה? זה עולה 65 ו-40, מה קרה? הוא אומר, היה מבצע, ואני עליתי על זה, ואני קניתי כמה משתפים, ואני מוכר ידע שיגמר. לא, אבל יש לו עניין. כן, יש לו עניין. יותר מ-100,000 אנשים בסוף. כן, כן, נכון. לא, גם יש לו עניין שהקליינטים, בן אדם נכנס, הוא... הוא מגייס את ה-1,000 שקל. אתה יודע, היה בית הכנסת שלא היה להם מניין. אז הוא אמר לי, אין לי מניין בבית הכנסת. לא יודע, פה בבורחוב זה לא עוזר, אבל לא מה שאני הצעתי לו. הוא אמר, אין לי מניין בבית הכנסת. אמרתי לו, אין לך מניין, תעשה שיעור תורה. אומר לי, מה הקשר? אמרתי לו, יש אנשים שיש להם חסימה מלהיכנס לבית הכנסת. כשאתה עושה שיעור תורה, הוא בא לשיעור תורה, פתחת לו את החסימה. היום יש לו שני מניינים בשבת. לא יודע למה בבורחוב זה לא עוזר בשבת, אבל שכל השבוע מלא בשבת. היינו 10 בדיוק, אפרים, היית חסר לנו השבת. 10 בדיוק היינו. אני מביא את הברכה. כן. אז... אני אהיה כבודו לבא, מה יהיה? השם יעזור. גם שמואל חסר לנו. כן. טוב. אז הזוהר הקדוש אומר בפרשה שאברהם אבינו בא לקנות את מערת המכפלה, מה הוא אומר לבני חת? תנו לי אחוזת קבר. הוא לא מבקש בכלל מה? את מערת המכפלה. אברהם אבינו יודע שהוא רוצה את מערת המכפלה, זה התוכנית שלו. אבל מה אומר הזוהר הקדוש? שעפרון היה שם.
הוא לא מבקש את עפרון בהתחלה. אחר כך הוא אומר, כאילו אני מחפש שטח, אולי פה, אולי כאן, ועפרון רואה את כל זה. ואז הוא אומר, קירו לי לעפרון, אולי המערה הזו מתאימה. אז מה אנחנו רואים כאן מהזוהר הקדוש? והזוהר הקדוש אומר שעשה כן אברהם אבינו כדי שמה? כדי שעפרון לא יבקש ממנו הרבה כסף. זאת אומרת, השמונה מיליון זה עוד אחרי הנחה. רואים מהזוהר הקדוש הזה שמותר ואין בזה משום גניבת דעת. וראיתי בספר היזהרו בממון חברכם שמביא מעשה על רבי יוסף חיים זוננפלד. רבי יוסף חיים זוננפלד בשס שלו היה חסר מסכת עירובין, אז הוא היה צריך לקנות עירובין, מסכת אחת לשס. עכשיו הוא ידע שהמוכר יעשה עליו קופה. למה? הוא צריך בדיוק את השס הירוק הזה, מסכת עירובין. אז הוא בא אליו למוכר, אמר לו, תגיד לי, יש לך מסכת ברכות מהשס הזה? אז אמר לו, לא, אין לי מסכת ברכות, אבל יש לי עירובין שאני מוכן למכור לך באזול. וככה הוא קנה את העירובין בזול. אז הנה, גבש לנו מעשה רב עם רבי יוסף חיים זוננפלד, שמותר לעשות זאת, ואין בזה משום גניבת דעת. מה? ומותר, ומותר, אין בזה בעיה. אז אומר הזוהר הקדוש בפרשת בראשית דף נ"ז עמוד א', שהאדם הראשון שזרקו אותו מגן עדן, הוא התחיל לחפש איפה פתח גן עדן. היה בבית שאן, היה בחיפה, היה ברמלה, הגיע לחברון, הגיע למערת המכפלה, וראה אור יוצא ממערת המכפלה, הבין שכאן פתח גן עדן, ורצה להיכנס. אמרו לו, אין כניסה. אבל שהוא נקבר, איפה הוא ביקש להיקבר? בפתח גן עדן. לכן כותב רבי אברהם אזולאי בספרו חסד לאברהם, מעיין ג' נער י' ג', שמי שנקבר בחברון עולה בלי בעיה לגן עדן תחתון. למה? כי מערת המכפלה היא פתח גן עדן. איפה נקבר רבי אברהם אזולאי? בחברון, חברון העתיקה. זוכר נתנאל? שהיית בקברו? יחד עם הר מוצפי? כן. אז אתה לפני 30 שנה ואני לפני שנה הייתי איתו. אז רבי אברהם אזולאי מביא בספר זיכרון ירושלים שהפכה מסטנבול הגיע לארץ, הוא היה בחברון, הגיע למערת המכפלה. ויש שם את המערה שאסור להיכנס אליה. כן, אותה מערה, מי שמכיר קצת היסטוריה, שמשה דיין שלח לי שם את הילדה, כן, שהיא נכנסה פנימה. אז היה אסור להיכנס למערה הזאת, והפכה מסתכל, לא יודע אם זה המערה הזו, לא זו. בכל אופן, הפכה הסתכל, והחרב שלו, שהייתה מצופה באבנים טובות ומרגליות, נפלה לתוך המערה. מיד ביקש מהעבד שלו, רד למטה, תביא את החרב. הוא ירד, חזר מת. הורידו את השני, חזר מת. לא חזר. ראה הפכה ככה, ציווה ליהודים, תורידו אחד משלכם. עשו גורל, נפל הגורל על בעל החסד לאברהם, רבי אברהם אזולאי, זקנו של החידה. אז כי הוא לבש תכריכים, כל הלילה ישב ודרש בסודות הקבלה, טבל במקווה, התפלל בכוונה גדולה, אמר וידוי, ירד למטה. אמר, אם אני כבר למטה, נעשה סיבוב. נכנסתי שמה, זכה לראות את אליעזר עבד אברהם. ראה שם מישהו עומד את אליעזר עבד אברהם. אמר לו, שאל אותי אליעזר עבד אברהם, מי אתה? אמר לו, אני בניהם של אברהם, יצחק ויעקב, תן לי להיכנס. אמר לו, אין לי רשות להכניסך. אמר לו, לך תשאל את אבותיי. הלך, שאל את אברהם, יצחק ויעקב, נתנו לו רשות להיכנס. נכנס, ראה את אברהם, יצחק ויעקב. אמר להם, אני לא רוצה לצאת. כזה ריח גן עדן, כזה תענוג יש פה, לא רוצה לצאת, לא רוצה לחזור למעלה. אמרו לו, היום אין לך רשות, אבל מחר אתה איתנו. עלה למעלה, החזיר את החרב, למחרת, כל הלילה דרש להם בסודות הקבלה, ובבוקר יצא נשמתו בתארה. מה היה התאריך? יום שישי הקרוב, חפדלת מר חשבן. בדיוק אז היה יום שישי, ערב שבת קודש, חפדלת מר חשבן,
נפטר רבי אברהם אזולאי. אז איך זה נכנסו לפני 20 שנה? כן? זוכרכים, נכנסו עד הקברות עובר. כן, נכון. גוי, אין לו רשות להיכנס. לא, אבל איך זה נשאר חי? אין בעיה, אין בעיה. לא, הם רק ראו את המערה, הם לא נכנסו לתוך המערה. הם כן, ראו, לא, את הקברות הם לא ראו. הם אמרו שהם ראו את ה... כן, לא, הם ראו את הכפלות, הם ראו, הבנו שזה מערת המכפלה. עשו וידאו והראו לנו, ואני קניתי דיסק מהם גם. מה ראו? מה הם ראו? הם אמרו שהם ראו, אני הייתי בחברון, אז הוא עמד וסיפר, אחד מהם שנכנס. אז הוא אמר שהם ראו את ה... כאילו שתי מערות, אחד לגבי השנייה, אחד פנימי ואחד חיצוני, ואז הם הבינו שזה מערת המכפלה. טוב, זה כבר דמיון, זה אל תאמין להם. כן? בטח דמיון, מה, יש להם זה. אומר המהר"ל, מה? רוח הקודש, שתוכל לקנות את הדיסק. הוא אמר שהם עשו סליחות ועשו רעש ממנגינות כדי שהערבים לא ישמעו את הפטישים. כן, כן, הייתי פעם, הייתי בחברון פעם, אז הוא בדיוק... המושל של עברון היה שכן שלי ברמון דלי. כן. הוא גם היה שם איתם. אז עכשיו הוא כבר לא שכן שלך? לא, אני עברתי מדלת לגימל. לא, אז היית שואל אותו, מה ראו? אנו מתפללים ביחד. מי זה, רוני, רוני? כן, רוני. כן. צה. היה סגן אבות כמה. או רב סרן. הם ישבו בצוהר כמה חודשים. בגלל שהם עשו ארגון כזה לפגוע כמה... סגל, עם סגל, בהר הבית. כן. של עליו השלום, נו. זה שנפטר עכשיו, הצדיק נסתר, נו. חכם ישועה בן שושן. הם היו... ארגון יהודי לוחם, כן. מחתרת היהודית, דגל כל מיני... שרצו לפוצץ את טיפת הסלע, כן. דודי סגל, כן. אז המהר"ל כותב בספרו גור אריה, פרשת ויחי, שלעתיד לבוא בתחיית המתים, כל המתים כולם יקומו ממערת המכפלה. אם אתם זוכרים, בעבר זה היה פסח תשע"ה, לפני כמעט 5 שנים, נשאנו פה שיעור על תחיית המתים. ואז הבאנו את רבי שלמה אליעזר אלפנדרי עליו השלום, שהוא תשא בקדישא חלק ג', בסוף חלק ג' יש מה שנקרא אוצרות ירושלים. ושם באות למד א' הוא כותב, שמתי דבריה יקומו ראשונים, עוד לפני מתי ירושלים. לכן הסברנו, רבן יוחנן בן זכאי, איפה היה חי? רבן יוחנן בן זכאי, איפה היה חי? היה בירושלים, אחר כך עבר ליבנה, אבל איפה היה הישיבה שלו, רבן יוחנן בן זכאי? לא הייתה בדבריה. הגמרא במסכת סנהדרין ל"ב עמוד ב' אומרת, צדק צדק תרדוף, אלך אחר חכמים לישיבה. אחרי רבי אליעזר ללוד, אחרי רבי יהושע לפקין, אחר רבן גמליאל ליבנה, אחר רבי עקיבא לבני ברק, אחר רבי מתיה בן חרש לרומי, אחר רבי יהושע לפקין, אחר רבן יוחנן בן זכאי לברור חיל. איפה זה ברור חיל? בדרום. בדרום, בדרך לסדרות, רואים את ברור חיל. אז אם רבי יוחנן בן זכאי היה בדרום, מה פתאום הוא נקבר בדבריה? אותו דבר יש לשאול. אשלה הקדוש, איפה היה? איפה חי אשלה הקדוש, אתם יודעים? בחברון. עלה לארץ ישראל, היה גר בחברון. מה פתאום הוא נקבר בדבריה? אז השלה הקדוש יש סיבה אחרת למה הוא נקבר בדבריה. השלה הקדוש הוציא את הספר שלו, שלה ראשי תיבות, מה זה שלה ראשי תיבות? שני לוחות הברית. הוא הוציא את הספר שלו, ספר כולו קדושה וטהרה, הוציא את הספר שלו, כולם קנו, בא אליו אחד, אמר לו, ספר יפה מאוד, נפלא, מחזק, הכל, אבל איך אתה קורא לו שני לוחות הברית? מה, אתה הקדוש ברוך הוא?
איך אתה קורא לספר שלך שני לוחות הברית? אמר להם, אתם צודקים, אף פעם לא חשבתי על זה. הוא לא ידע מה לעשות. אז אמרו לו, העל שיח הקדוש, איך קרא לספר שלו? תורת משה. איך העל שיח קרא לספר שלו תורת משה? מה הוא, הקדוש ברוך הוא? חיבר תורת משה? הלך לצ... מה? מה, אתה הקדוש ברוך הוא? לא, מה פתאום, לא. עכשיו בן אדם מוציא ספר, קורא לזה עשרת הדיברות. נו, זה יקרא לזה עשרת הדיברות? מי אתה שתכתוב לנו עשרת הדיברות? הוא נותן פירושים לעשרת הדיברות. אז תקרא לזה פירוש לעשרת הדיברות. אל תקרא לזה עשרת הדיברות. מי אתה, הקדוש ברוך הוא, שתמריד לנו עשרת הדיברות? בן אדם יקרא לעצמו בורא עולם. זה לא דומה, זה לא שום קשר. אותו דבר בדיוק. איך אתה קורא לספר שלך שני לוחות הברית? אז השלי הקדוש לא יודע מה לעשות. אמרו לו, העל שיח קרא לעצמו גם תורת משה. אז הוא הלך לצפת ובירר את הזקנים בצפת. איך העל שיח קרא לספר שלו תורת משה? בא אליו זקן, אמר לו, אני יודע שהעל שיח הקדוש לפני פטירתו, התחרט על כך. איך הוא קרא לספר שלו תורת משה? השלי הקדוש חזר הביתה ולא יודע מה לעשות. אמרו לו, הרמב״ם, איך קרא לספר תורה, לספר שלו? משנה תורה. היד החזקה נקרא משנה תורה. מה זה משנה תורה? ספר דברים. נקרא משנה תורה. איך מול הרמב״ם קרא לספר שלו משנה תורה? זה השם של ספר דברים שהקדוש ברוך הוא כתב. לכן השלה הקדוש ביקש שאחרי פטירתו איפה יקברו אותו? ליד הרמב״ם. שהוא יבוא לשמיים וישאלו אותו איך קראת לספר שני לוחות הברית, הוא יגיד להם, לכו לאן? לרמב״ם. לרמב״ם, שקרא לספר שלו משנה תורה. אז לכן השלה הקדוש תקבור בדבריה. אבל מה, הרמב״ם, איפה היה חי? במצרים. והוא אמר, תעלו את המיטה שלי על גמל, הגמלים יתחילו ללכת, איפה שהם יעצרו תקברו אותי. הגמלים יצאו ממצרים, ואיפה הגיעו? לדבריה, ושם קברו את הרמב״ם בדבריה. אז למה רבן יוחנן בן זכאי קבור בדבריה? למה הרמב״ם קבור בדבריה? אז אמרנו שלפי הסבא קדישא זה מובן. למה? כי הם רצו לקום ראשונים בתחיית המתים. ומתי דבריה יקומו ראשונים בתחיית המתים. אז רגע, אבל אתה לא מקודם אמר שלא ייתכן שהוא נקבר שם. מי? רבן יוחנן בן זכאי. הישיבה שלו הייתה בדרום. אז אמרתי, למה הוא נקבר בדבריה? הרי הישיבה שלו הייתה בברור חיים. נכון. אבל למה הוא נקבר בדרום? למה הוא נקבר בדבריה? בגלל שהוא ביקש להיקבר בדבריה כדי לקום ראשון מתחילת המתים. ברור חיל איפה זה? מה? ברור חיל, אתה אומר איפה זה? ברור חיל זה בדרך לסדרות. מה זה יישוב? כן, מושב קטן כאילו. מושב, מושב. עוד לא הביא ראייה עם זה. מה? אבל זה באזור. יש לנו את הערבים ששמרו על השמות. עד היום אנחנו יודעים מקומות בתנ"ך בזכות הערבים. כן. אני יודע, יש כל מיני מקומות שהם שומרים עליהם. לא, אני מכיוון השמות, השמות. אז אומר המהר"ל בספרו גאורייה פרשת ויחי, שכל המתים שיקומו בתחילת המתים יצאו ממערת המכפלה. זאת אומרת, נכון שמתי דבריה יקומו ראשונים, אבל איפה הם יקומו? לא בדבריה, איפה הם יקומו? יצאו לנו ממערת המכפלה. כל המתים, כך אומר המהר"ל, יצאו ממערת המכפלה. התגלגלו במחילות שיעבור לשם? איך אני לא יודע, אבל ככה המהר"ל כותב, והוא אומר את זה בשם חז"ל. אז הרב ארטמן, הוא הדיר את ספרי המהר"ל. ושהוא הגיע לפני, הוא עושה את זה לפני 40 שנה, הוא הוציא את המהר"ל אז. הוא הגיע למדרש הזה, שהמהר"ל כותב, שמה המהר"ל אומר שהמתים יקומו, יצאו דרך מערת המכפלה, אז הוא חיפש. אז לא היה פרויקט שוט בר אילן, לא היה DBS, לא היה אוצר החוכמה. לחפש, היית צריך להתייגע, לחפש, לחפש. הוא חיפש, חיפש ולא מצא. שאל אנשים, שאל על חכמים. אף אחד לא ידע להגיד לו, אף אחד לא ידע מקור שמשם כתוב שיצאו המתים ממערת המכפלה. אז אמרו לו שיש יהודי בחברון, שהאובי שלו זה מערת המכפלה. הוא יודע הכל על מערת המכפלה. הוא אומר, לקח לו כמה ימים להשיג את הבן אדם, עד שהשיג אותו, התקשר אליו, אמר לו, תשמע, המהר"ל פרשת ויחי ככה כותב, מה המקור של זה? הוא אמר לו, תקשר אליי עוד שבועיים, אני אחפש אצלי בכתבים,
אולי אני אמצא. הוא אומר, אחרי שבועיים התקשרתי אליו, הוא אומר, לא מצאתי, אצלי זה לא כתוב. הוא אומר, לא הייתה ברירה, הוא הוציא את הספר לאור, והוא כתב שם הערה. לעת עתה לא מצאתי מקור למדרש חז"ל זה. הוא אומר, יום אחד הלכתי בבני ברק, בחוב רשב"ם, אני רואה את רב חיים קניבסקי הולך לבד. לפני 40 שנה עוד היה מושג כזה שרב חיים קניבסקי היה הולך לבד. והוא ניגש אליו ואמר לו, סליחה כבוד הרב, אפשר לשאול שאלה? אמר לו, כן. אומר לו, המהר"ל בפרשת ויחי, בגאורה פרשת ויחי, אומר שהמתים בתחיית המתים יקומו ממערת המכפלה. רב חיים אמר לו, מה? ככה הוא אומר? מה אתה אומר? זאת אומרת, הוא אומר, גם רב חיים זה היה לו חידוש. ואז הוא אמר לו, הרב, אני לא מצאתי מקור לזה. הרב אולי יודע מקור לזה? הוא אומר, רב חיים קניבסקי המשיך ללכת והתחיל למלמל לעצמו. בבלי נשדו. זה לא נמצא בבבלי. ירושלמי נשדו. מדרשי הלכה, הוא אומר, ואני שומע אותו ממלמל לעצמו. נשדו. מדרשי אגדה, לא באוויר ועושה לו את כל המדרשים. נשדו. זוהר. ואז הוא אומר, הוא נעצר. ואמר לו, תסתכל בזוהר במקום זה וזה. שמה יש משמעות למה שהמהר"ל אומר. הוא אומר, הגעתי הביתה, ישר רצתי לזוהר, פתחתי איפה שרב חיים קניבסקי אמר לי, ובינגו, מה שהמהר"ל אומר, המקור של זה, בזוהר הקדוש. וזה הגאונות של רב חיים קניבסקי. הוא אומר, בכמה דקות, לפני 40 שנה, הוא הקיף לי את כל התורה כולה. רבנו יוסף חיי זכותו תגן בעדנו. שעלה לארץ ישראל, בין היתר הוא הגיע לחברון למערת המכפלה. והוא רוצה להתפלל במערת המכפלה, לא נותנים לו. השייח הערבי לא הסכים. אמר לו, היהודים יכולים רק לעלות שבע מדרגות. מה יש להם בשבע מדרגות? אני לא יודע. אבל שבע מדרגות רק אפשר. אם הם היו מקובלים הייתי מבין, אבל לא מבין מה הם רוצים בשבע מדרגות. אז הבן איש חי, אמר לו, תשמע, אני באתי ממגדל, באתי מרחוק, מאיפה לא תתחשב בי, לא תחשב? שום פנים ואופן. אמר לו הבן איש חי, השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. אז את המילה חכמים ואת המילה צדיקים הוא אמר בלשון ערבית. שמע את זה השייח, הסתנוורו עיניו, נתן לבן איש חי להיכנס למערת המכפלה ולהתפלל במערת המכפלה. על ידי שוחד? לא, על ידי שאמר את הפסוק. הוא אמר את הפסוק, עשה בזה איזה ייחוד, סנוור את עיניו של השייח, ובזה הוא הסכים לתת לו עזה להיכנס. אז הבן איש חי לקח אבן קטנה ממערת המכפלה, והביא אותה לבית המדרש שם בבגדד, איפה שהוא היה דורש. ושם היו, מה? בית זלחה. אז כשהוא נכנס, כל מי שהיה נכנס, היו מנשקים את האבן הזאת, האבן של מארץ ישראל, האבן של מה? של מערת המכפלה. למה בן ישראל לקח דווקא אבן ממערת המכפלה? למה הוא לא לקח אבן ממירון? הרי ואמרתם, כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי, זה תיקן רבן יוסף חיים, שעליו היה על הקבר של רבי שמעון בר יוחאי. למה הוא לא לקח אבן ממירון והיה עושה את זה מעלה שם בבגדד? אבל לפי מה שכותב הנועם אלימלך, הנועם אלימלך אומר בפרשת ויחי שכל התפילות שאנחנו מתפללים עולות דרך מערת המכפלה. זה רבנו יוסף חיים זכותו תגן בעדנו רצה לרמז לעם ישראל, לאותם מתפללים שם בבגדד, אל תחשבו שהתפילות פה מבגדד עולות. הן צריכות לטוס עד ארץ ישראל, לבוא למערת המכפלה ומשם לעלות. עפרון החיתי, תתארו לעצמכם, אם הוא לא היה מסכים למכור את מערת המכפלה, מה היה קורה? לא, היו קוברים שמה וזה היה שייך לו. הוא היה זוכה שגם אברהם ושרה, גם יצחק ורבקה, גם יעקב ולאה, היו נקברים בחלק שלו. אבל הטיפש הזה העדיף את הכסף מאשר את המערה. לפעמים יש לנו כל מיני הזדמנויות. הזדמנויות בחיים שבורא עולם ירים את קרננו, ירים את מזלנו. רק אתה צריך לדעת לנצל את ההזדמנות הזאת.
ולא בשביל בצע כסף לוותר על ההזדמנות. לוט היה יכול להתחבר לאברהם, היה לו גם עולם הזה, גם לעולם הבא. העדיף את הכסף, הפסיד גם עולם הזה וגם עולם הבא. מה יצא ממנו? עמון ומואב. אבל הוא ידע את הערך של מכרת המכפלה? הוא לא ידע. הוא לא ידע, אם היה יודע, לא היה מוכר. גם אנחנו, יש לפעמים צמתים בחיים, שאם אתה בחרת נכון, הרווחת. לא בחרת נכון, לא הרווחת. אתה לא יודע מה יהיה עוד 100 מטר. אנחנו לא יודעים. כל הניסיון זה שאתה לא יודע. אז לכן, אנחנו צריכים כל לילה בתפילה, ותקננו בעצה הטובה מלפניך לכוון, שהשם יכוון אותנו בדרך הנכונה, לבחור תמיד נכון. ויעזור הקדוש ברוך הוא, מערת המכפלה, שם האבות הקדושים אליהו הנביא מעורר אותם בראש חודש, התפללו עלינו. אורדוס. אורדוס בנה את מערת המכפלה. מה הבניין הזה היום שאתה מכיר? שים לב שהסגנון מאוד דומה לכותל המערבי. כן, זה אורדוס בנה. מה? אברהם אבינו זה המערה למטה. מי בנה את מה שאתה מכיר למעלה? מה זה למטה? נו, זה מערה שהייתה קיימת בזמנו של אברהם. היה מערה פנימית ששם האדם וחווה, מערה חיצונית ששם שלושת האבות. מה? כן, מששת ימי בראשית. רק אז היו קוברים במערות, כל משפחה, המשפחה הייתה שמה במערות את זה שלהם. רק הבניין שאתה מכיר זה אורדוס בנה מתקופת עוד בבא בן בוטה וכל זה בית שלי. ולכן הכותל והאורדוס הזה מאוד מאוד דומים הסגנון בנייה שם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לקדש את ישראל לפי כי רבה נתן תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ זמן צדקו.